מאמר הלכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אמן. כתוב, מה אומרת מסכת שבת, שאסור לאדם לקרוא בשבת לאור הנר, שמא יטה את הנר. אסור לקרוא שמא יטה את הנר. למה? כיוון שאדם קורא, אז הוא שקוע בקריאה שלו, וכיוון שהוא יראה שהנר לא כל כך מאיר לו טוב, הוא עלול להטות אותו, להזיז אותו. עכשיו, מה קורה בזמננו? שהיום כבר אין לנו נרות שאנחנו משתמשים, מדליקים נרות שבת, אבל לא משתמשים לאור הנר. היום אתה משתמש לאור התאורה, לאור החשמל. האם גם בזה יש חשש של שמא יטה או לא? בזה יש מחלוקת בפוסקים. לפי דעת הרב עובדיה, אין בזה בעיה. למה? כי הוא אומר, אנחנו לא יכולים לגזור גזרות מעצמנו. אם כתוב לנו נר, אז רק נר. יכול להיות שהפלורוסנט גם כן יעבב לך, ואתה תרצה לסדר אותו, או משהו כזה, לא חששו לזה. מה שחכמים תקנו, תקנו. אמנם תקנת חכמים שתקנו, לא לקרוא לאור הנר, כתוב הגמרא אומרת, אפילו אם הנר גבוה 10 קומות. אפילו גבוה 10 קומות, שהאחוזים שאולי אתה תעלה ותיקח ותתה את הנר שלו, זה קלושים מאוד. בכל זאת, תקנת חכמים שאסור לקרוא לאור הנר, אפילו גבוה 10 קומות. אבל אם זה חשמל, מותר, ככה דעת הרוב, אני לא גוזרים גזרות, אבל יש מהפוסקים, ככה גם נהג הרב קניאבסקי, הוא החמיר לא לקרוא אפילו לאור של חשמל. לאור שכמובן חשמל, חשמל זה גנרטור אצלו, כן? לא היה חשמל, הוא לא היה משתמש בחשמל. זה היה קורא לזה חשמל שבת, היה משתמש בגנרטור. אז הוא היה מקפיד שאף פעם הוא לא היה יושב ולומד בלילה לאור החשמל, אם לא שיש מישהו על ידו ששומר עליו. מישהו שומר על ידו משגיח שהוא לא יעיז בשום אופן לקום ולהזיז את התאורה, את החשמל, במקרה וזה יעבב. עד כדי כך החמיר על עצמו, ולפעמים הוא היה עושה מבחנים גם לאותם אלה שזה, הוא היה לפעמים לוקח את הספר, מתקדם לכיוון הנרות, לכיוון החשמל, ומחכה שיצעקו עליו, שיעירו לו, ולא, כן, תמיד הם מתביישים ממנו להעיר לו את זה. אבל כל פנים, הוא הקפיד אפילו בחשמל. אלא אם כן, יש כאלה שגם כן סוברים כמוהו, והם הולכים ושמים כמו הבית של הפלורוסנטים שעושים נגד גשם, בסוכות. שאתה לא רוצה להיכנס לתת גשם, יש בית מפלסטיק כזה, אז הם היו מחברים לזה מנעול, והמנעול היו מחביאים את זה, נותנים את זה לאישה שהיא תחביא את זה בזה פינה, וככה הבעל אין לו את האפשרות, גם הוא ירצה, ואז אתה חוסך שאתה לא צריך שומר לידך. כי אין שום חשש שאתה תצליח, כי לא תפרוץ את זה. עד כדי כך, בדיוק, עד כדי כך היו מחמירים בדבר הזה, שלא לקרוא לאור הנר. והוא, כמדומני זה היה סיפור עם הרבנית קניאבסקי עליה שלום, שהיא חששה אפילו, הייתה קמה מוקדם בשבת בבוקר, והיא רצתה לקרוא תהילים. אז לפעמים לא היה אור בבית, אז היא הייתה יוצאת למרפסת, היה את התאורת רחוב. את התאורת רחוב הייתה, אז היא הסתפקה, היא שאלה את בעלה, האם מותר לה לקרוא לאור התאורה הזו? מצד אחד זה גבוה. מצד אחד זה גבוה, ואמרנו שגבוה, אין בזה, לא מקילים בזה. וגם כן אמרנו שהוא סובר, שאפילו בחשמל, גם כן מחמירים. הם עשו הקלה, הוא אמר שאם היא תתחיל לטפס שם על הזה, מיד כולם יצעקו עליה, אז אין לה מה לחשוש, שזה נמנוע שבסופו של דבר יתיר לה את הדבר הזה. על כל פנים, לפי דעת הרובד, כמו שהזכרנו, אין בזה חשש, כיוון שכל הגזרה של חכמים הייתה רק על נר ממש, ולא על תאורה של חשמל.